היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי של מה לבשתי השבוע. אז כנראה ראיתם כבר אותי בחולצה הזאת בסרטון האחרון שסידרתי את הארון, אז באמת סידרתי אותו עכשיו, אופה, ואני צריכה לצאת. אז החלטתי שכמובן זה יהיה חלק מהלוקים כי זה באמת מה שאני שמה. אז שמתי את החולצה הזו שאני מאמינה שזה ממש מתחלק לשתיים, בין כאלה שממש יאהבו את הסגנון הזה של הפסים הצבעוניים וכאלה שממש יגידו שזה מכוער. אני דווקא חושבת שזה מגניב, זה רטרו כזה, היא צמודה, טיפה טיפה הבטן מבצבצת, ושמתי את זה עם סקיני שחור של מנגו. אתם יודעים כבר שאני מתה על הג'ינסים של מנגו. החולצה מקסטרו משנה שעברה לדעתי. וקניתי סניקרס חדשות שלא הראיתי לכם עדיין, אז אתן חייבות לראות. סניקרס של אדידס, שבאמת הן מהממות, כאילו אני עפה עליהן, הן נראות ככה, ואני עוד יותר עפה על המחיר שלהן. הן עלו לי 208 שקלים, אני הזמנתי אותן מאסרוס, אני יודעת מה המידה שלי באדידס וזה לא משתנה בדרך כלל מנעל לנעל, וראיתי אותן בסייל, אני אבדוק אם זה עדיין במלאי, אני אשאיר לכם קישור למטה, אם בא לכם תרכשו גם. בכללי ממש ממש שווה לרכוש נעלי ספורט וכאלה בסיילים של אסרוס, אני עושה את זה די הרבה, יש לי הרבה סניקרסים שהזמנתי משם. אז באמת 208 שקלים, זה הגיע אליי תוך שבוע בערך. הנעליים מהממות, כאילו אני עפה עליהם. סניקרס לבנות עם טיפה כזה אפור ורוד, קצת יותר מעניין ליום יום, ועכשיו בחורף אני הולכת לחרוש עליהם כי באמת חייב סניקרס לבנות ונמאס לי ממה שיש לי. אולסטאר פחות הולך בחורף כי זה מבד, והריבוק הם טיפה לוחצות לי, וזה באמת נעל שלמי שיש רגיל אולי קצת רחבה, אז היא תהיה לכם ממש נוחה. אני ממש חופרת, אז אני אראה לכם את הלוק במראה. אז זה נראה ככה. כן, אמרו שיהיה די חם היום, אז לא נראה לי שאני אשים ג'קט. זה נראה ככה, עם הנעלי, עם הסניקרס יותר נכון, או נעלי ספורט. ולדעתי זה ממש יפה, פשוט ויפה. תגידו לי מה חשבתם, ואנחנו ניפגש בלוק של מחר. טוב, היום קצת יותר קשה לי להראות לכם את כל הלוק כי אין לי פה מראה, אני אצל ההורים, אז אני כן אראה לכם ככה את הלוק, אבל תסלחו לי, היום לא יהיה מראה כי עדיין אין לי מראה פה בחדר. אז שמתי חולצה מכופתרת של H&M בצבע קאמל כזה, מושלם. חולצה ממש ישנה, אבל זה, אפשר למצוא את זה נראה לי בכל מקום את הסגנון הזה. שמתי את השרשרת שאני חורשת עליה, והשרשראות הקבועות שלי. השרשרת הזו כבר השארתי לכם בעבר לינק כי ביקשו ממני, היא מאלי אקספרס, היא עלתה גג 15 שקל, אפילו פחות. שמתי חבורה לבנה של גוצ'י ומכנס אלגנט כזה לבן. כבר אמרתי לכם שאני אוהבת לשלב מכנסי אלגנט עם נעלי ספורט, אז באמת שמתי את האדידס, אז באמת זה נראה ככה. זה הנעליים וזה כל הלוק, אני מקווה שבערך רואים ככה, זה לא כמו במראה, אבל תפעילו את הדמיון. אז באמת זה הלוק להיום, ואנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. רגע, נעלם הפוקוס, אנחנו ניפגש מחר בלוק הבא, מקווה שאהבתם את הלוק הזה, יאללה. אנחנו נשים את התאורה הזאת של השם תאורה של יום, לא רואים כלום. טוב, אז אני יוצאת עכשיו, ואני מצטערת מראש על התאורה.
שמתי עוד פעם חולצת בייסיק לבנה, סקיני שחור, והפעם שמתי את הג'קט אור של מוגלר. בכלל לא שמתי אותו בחורף שעבר, אז החורף אני הולכת לנצל את זה. אני עם שפתון חדש שלא עובר את האור במצלמה. יש עכשיו שפתונים, עיפרון שפתיים ב-40 שקל באיל מקיאז', אז קניתי בצבע וינטג' שהוא טבעי ורדרד, והוא נראה ממש יפה על השפתיים. ושמתי את הסניקרס של קיארה פרני, וזה הלוק. מצטערת על הבלגן. טל, שומעים אותך? טל במחשב ואני מתארגנת לצאת. אז זה הלוק. הג'קט הזה מושלם, תראו את הכתפיים שלו. זה אחד מהטרנדים שדיברנו בסרטון הטרנדים לחורף. אז הוא פשוט מאלף ומשדרג את כל ההופעה. ופה רואים גם קצת את הצבע של השפתון. הוא קצת יותר כהה במציאות, הוא לא כזה ורוד. התמונה משום מה ממש בהירה וזה לא כמו שהוא נראה. טוב, היום עפתי על עצמי. אני וטל האמת יוצאים, אז חשק לי ככה קצת יותר להשקיע מבדרך כלל. בדרך כלל אני שמה המון בייסיק, בעיקר כי לרוב אני הולכת ללימודים, אני לא רוצה להיסחף, אני הולך ככה ללימודים. אז מצד אחד באמת שמתי עדיין בייסיק, לא מתפרעת עד כדי כך. שחורה מ-Aswear שכבר ראיתם, לא שמתי שרשרת, אני פחות אוהבת לשים שרשרת מעל גולף, לפעמים זה נראה נחמד, אבל בדרך כלל אני פחות עושה את זה, במיוחד ששמתי עגילים שהם בולטים בצבע זהב, זה חישוק עבה, אז שלא יהיה too much. שמתי מכנסון שחור של קסטרו, חגורה של גוצ'י, ושמתי גרביון שחור שקוף, ושמתי את הנעליים האלו מאלדו, נעליים שחורות מתוקות משנה שעברה לדעתי. אז בגדול הלוק נראה ככה, אבל כמובן שאני שמה ג'קט ותיק, אז בואו אני אראה לכם את זה עם הג'קט והתיק. אז זה הג'קט שבחרתי לשים, זה ג'קט מזרה, אני ממש ממש אוהבת אותו. הוא היה טרנדי מאוד בשנה שעברה, גם השנה הוא לגמרי עדיין הולך. תיק ירוק של פורלה, לשבור קצת את כל החוסר צבע שיש פה. אתם יודעות שאני אוהבת לשבור עם תיק את הלוק, את האוטפיט, אני מאוד אוהבת אוטפיט בצבעים ניטרליים, ואז לשים ככה איזשהו תיק שישדרג את כל ההופעה. אז באמת האוטפיט נראה ככה. ולגבי השפתיים, אני מאוד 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 אוהבת את מה שיצא פה. שילבתי שני שפתונים של טומי קוסמטיקס, שזה המוקולטה והמקרון, אז שמתי אותם ביחד, ואני ממש אוהבת את הגוון שיצא, גוון חורפי כזה, לא כבד מדי, נגיד המוקולטה בשבילי הוא כבד לי מדי, כאילו חום מדי. הגוון הזה באמת נותן צבע יפה לפנים, מאוד מאוד אהבתי. זהו, אז זה באמת הלוק, ואנחנו האמת הולכים לסרט, עכשיו שבת בצהריים, אז ככה החלטתי קצת לדפוק הופעה. יאללה, אנחנו ניפגש בלוק הבא. טוב, אז היום הלכתי על הלוק הבאיר. טוב, תקשיבו, נהיה קר, כאילו יש שמש אבל מעונן ויש רוח, ויש משהו שאני שונאת זה רוח. אז אני גם רוב היום במקומות סגורים ואני חוזרת מאוחר, אז כשאני חוזרת כבר קר, בערב קר, כאילו פה אין שאלה, אם בצהריים יש כאלה שלא קר להם, בערב קר, נקודה. אז שמתי, זה כאילו לא בדיוק שריג, אבל הוא חולצה כזאת עבה, בצבע אפור בז'י כזה. היא קצת ארוכה, היא מזרה, היא משנה שעברה,
היא ארוכה, ובעצם גם השרבולים יוצאים לי פה מהג'קט, אז דווקא אני אוהבת את זה בלוק הזה. שמתי סקיני לבן של מנגו, ואת הג'קט המושלם שאנחנו בטוח זוכרות משנה שעברה, שהוא היה חרישת החורף שנה שעברה, והוא יהיה חרישת החורף גם השנה. זה הג'קט כאילו, אין, הוא מושלם, הוא מתאים להכל, הגזרה שלו הוא אוברסייז, הוא בז', הוא וואו, כאילו באמת. טוב, שמתי אולסטאר לבנות, כמו שאתן רואות, זה בינוני, זה לא נמוך ולא גבוה, אני מתה על הגזרה הזו של האולסטאר, וזה הלוק ככה מלמעלה. האמת, אני מתה על הלוק שיצא, עפה עליו. אז זה נראה ככה, אין, הכל פה בול, כאילו. אז זה הלוק. זהו, בציפורניים אנחנו כבר באווירת חורף, תראו את השלמות, טטטה, שחור נצנצים. אז זהו, זה הלוק של היום, מקווה שאהבתם אותו. רגע, אין פוקוס. אז זהו, זה הלוק של היום, אני מאוד מקווה שאהבתם אותו, האמת שאני אהבה עליו, נראה לי זה הלוק האהוב עליי. אז זה נראה ככה, תגידו לי מה חשבתם, ואם גם אתן אהבתם אותו או שפחות. אם בדרך כלל אני ממש אוהבת לשבור, לשבור את הלוק עם תיק, דווקא היום בא לי להישאר בגוונים הבז'יים, אז אני אשים את התיק הזה של מייקל קורס, ואני אשאר באמת בגוונים של הלוק הזה. אז באמת אני אשאר עם הגוונים, אני אשים את התיק הזה. זהו, אז זה באמת הטוטל לוק. נראה ככה, תגידו לי מה חשבתם. טוב. אז אני חושבת שזה יהיה הלוק האחרון לסרטון הזה, לשבוע הזה. כן, אספתי את השיער, למרות שבא לי לפזר אותו, אבל תקשיבו, החשמל סטטי, אני לא יודעת, כאילו, טוב, אני אנסה לפזר, בטח אני עוד מעט אאסוף, כי המזג האוויר הזה די, כל הגוף שלי משתגע, פנים יבשות, שיער מחושמל, הגוף יבש, אין לי כוח. טוב, אז עוד שמתי שריג כזה ממש דק של פול אנד בר בצבע אפור, והכנסתי אותו לתוך הג'ינס, הג'ינס בויפרנד של פול אנד בר בצבע הכהה. מעל זה ככה זרקתי ג'קט אור של זרה, ושמתי את הנעליים של קיארה, הסניקרס השחורות שלי. זה הטוטל לוק, הלכתי היום על לוק כהה. זה המעיל, נראה ככה. משנה שעברה קניתי אותו בסייל, אבל כאילו זה סגנון שיש להם תמיד, הג'קטים האלה. נפתח, אני אראה לכם. זה השריג מקרוב, עם הג'ינס. שמתי את התיק השחור של קמליה רומא, וסניקרס, זה באמת הלוק, נראה. וזה אגב גם העיפרון שפתיים שסיפרתי לכם בלוק מלפני זה שקניתי באיל מקיאז', אז אולי פה רואים יותר טוב את הצבע. אז באמת זהו, זה הלוק, וזה יהיה הלוק האחרון כמו שאמרתי. אז כמובן שאני אשמח שתגידו לי איזה לוק הכי אהבתן, איזה לוק הכי התחברתן, תגיבו לי למטה, תשאירו תגובה. אנחנו ניפגש בסרטון הבא, תשאירו לייק לסרטון, תעזרו לי להגיע, תעזרו לי להגיע ל-100 לייקים. לא נראה לי שזה יקרה, זה מספר מאוד גבוה, אבל יאללה, בואו ננסה, תעזרו לי להגיע ל-100 לייקים לסרטון ולקדם אותו ביוטיוב, אני מאוד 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 אשמח. מקווה שככה נתתי לכם אולי קצת השראה לאוטפיטים,
וזהו, תגיבו לי למטה מה הכי אהבתן. אנחנו נפגש בסרטון הבא. יאללה, ביי ביי.